אה, ואנחנו ממש ממש מתרגשות להתחיל ולארח אתכם פה במועדון בריאות נביאה. אז שלום, אני לירון עדני הכהן, אני מנהלת של מרכז נביאה, אה, ומרכז נביאה הוא מרכז טיפולי רב-תחומי, קרוב לצומת פת בירושלים. שהמטרה שלנו היא באמת להיות בית, בית קודם כל למטפלות שעובדות במרכז, שהן באמת מתחומים מאוד מאוד שונים ומגוונים, ובית בכלל לקהילה, לריפוי ולצמיחה, ולהיות לכל אחת מקום שבו היא יכולה להגיע ולקבל את מה שהיא מחפשת. אמ, אז אני רואה שתוך כדי זה עוד נשים מצטרפות אלינו, אז רגע אני רק אחכה, יופי. אמ, ובמועדון בריאות נביאה אנחנו באמת כל מספר שבועות משתפות אתכן בתכנים מתחומים שונים, בדרך כלל שקשורים לנשים. אז היו לנו בעבר כנסים שקשורים לאימהות אחרי לידה, לחרדות, לבעיות שינה, וגם הרצאות של מטפלות מהמרכז ומטפלות שהן בשיתוף פעולה עם המרכז, כמו ליטל היקרה, שהיום תעביר לנו הרצאה על אימהות כריפוי ועל דרכים לעבור תהליכים בתור אימהות ובתור נשים דרך הילדים שלנו. אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לליטל שהסכימה לבוא ולהתארח אצלנו ולהעביר מהידע שלה. ממש ממש תודה, אנחנו מאוד מאוד מחכות לשמוע אותך. במהלך ההרצאה, אז אנחנו נסגור מיקרופונים לכולם. מי שרוצה יכולה לכתוב בצ'אט וליטל תענה אחר כך אם היא תוכל ואם יהיה זמן. אז אנחנו מתרגשות להתחיל. אז ליטל, אני יכולה להעביר אלייך. יאללה, היי לכולם, תודה רבה. עוד נכנסות כזה עוד תוך כדי, אבל אנחנו נתחיל כדי לכבד באמת את מי שהגיע בזמן, ומי שתיכנס אז תצטרף אלינו. אז רק אני רגע אעשה את השיתוף מסך, תעדכנו אותי שאתן רואות והכל בסדר, ואנחנו נתחיל. אות, וזה נראה מהמם. יופי, מעולה. טוב, אנחנו נתחיל רק באמת, רגע, אולי נשים על השתק לירון, כי אני שומעת. קודם כל, רגע, לפני שאני מתחילה, אני אגיד שאני יודעת שערב והרבה פה נמצאות עם הילדים ולא במצב אופטימלי, אבל כל מי שיכול לפתוח את המצלמה, אני ממש אשמח, גם אם אתם ככה מקפלות כביסה ברקע או עם הילדים, פשוט זה הרבה יותר נעים לדבר לפנים ולא רק למסכים, אז מי שיכולה, באמת, כאילו מזמינה אתכם לבוא להכין איזה כוס תה, להביא מלא כביסה לקפל, זה אישית הרבה פעמים מה שאני עושה בהרצאות, אבל יהיה לי ממש נחמד לראות אתכם, וגם כן יהיה שאלות וכן יהיה דברים, ואני ככה אשמח לראות את הבעות פנים שלכם, אז מי שמוכנה אני ממש אשמח. וזהו, אנחנו נתחיל את ההרצאה שלנו כאימהות כריפוי, איך לעזור לילד עם הקושי שלו, לילד לילדה, ואולי להצליח ליהנות מהדרך. אני רגע אספר שכשלירון פנתה אליי, מאוד התרגשתי לעשות את ההרצאה הזאת, כי זה משהו שכל הזמן עולה בקליניקה. אני חושבת שאין טיפול שאני עושה למישהי שהיא אימא, והנושא של הילדים לא עולה, אם לא בעקבותיו היא באה ככה לטיפול. וכשבאתי באמת לשים את ההרצאה, היו הרבה דברים שרציתי לדבר עליהם, אבל רגע רציתי להתחיל מאיזושהי התחלה, באמת להבין רגע את התובנה שאני הגעתי אליה ככה בשנים האחרונות בתור מטופלת, בתור אימא, בתור מטפלת. וזהו, ואז אני אשתדל להעביר לכם את זה היום. אז קודם כל בואו נכיר, אני ליטל איצ'ר וילנסקי, אני מאירת הדרך לנשים במסע החיים, אני מטפלת רגשית בטטאיילינג, יש לי תוכנית הנווטת להתקדם בדרך שלך, ואני חושבת שבעיקר אני מנרמלת אימהות כביסה ומה שביניהם, שעבורי זה החיים עצמם כרגע, שהם ככה תלויים בבין לבין, ובאמת שאנחנו ככה שומרים על זה כל הזמן, אז ככה נעים להכיר. אני אספר שמעבר לכל התארים האלה, יש לי עוד תואר כמובן ממש חשוב, וזה שאני אימא. אני אימא לשלושה ילדים מקסימים, שאני באמת כל הזמן לומדת מהם שיעורים, גם היום, אפילו היום הייתה, בדיוק לפני ההרצאה ככה התכתבתי עם המחנכת של הבן שלי. כפי שאתם יכולים לראות, אני פיצחתי את האימהות, זה ילד אחד שלי, זה ילד שני שלי, שתי הילדות האחרות הן לא שלי, לכן הן מסתכלות למצלמה. הילדים, אתם רואים, הילדים שלי לא מסתכלים למצלמה ולא הכל, אבל הם מהממים ומקסימים, ואני באמת כל הזמן לומדת מהם.
ועכשיו ככה הייתי שמחה להכיר אתכן קצת, שנדע מי נמצאת פה, מי פה, אז אם בא לכן לספר על עצמכן, כמה ילדים יש לך, מה הגילאים, אם יש איזה משהו שאתם רוצות לשתף, אני ממש אשמח שתרשמו לי אפילו בצ'אט שמות וגילאים, כאילו רק כדי שככה נקבל איזושהי הבנה למי נמצאת פה, אז זה ממש ככה יהיה נחמד. עכשיו אני רק צריכה להבין איך אני רואה את הצ'אט עם השיתוף מסך, זה החלק המאתגר של האירוע. הופה, הבנתי. וואי, יש לנו פה אימא ל5, איזה כיף, מה בערך הגילאים שלהם? תהילה, אימא ל5, זה שמות מהממים. לירון עם הכביסה. מזל טוב ללירון, לירון ככה לא אמרנו את זה, לירון ילדה לפני שבועיים והיא פה איתנו עם תינוקת קטנה, אני מאוד מעריכה את זה שהיא ככה עלתה ובאה והיה לה חשוב להיות, תודה רבה אה, לכל מי שמשתפת. אה, ככה ממש כיף לראות, אני רואה שיש לנו פה מגוון של גילאים ומגוון של אימהות. אם עוד מישהי רוצה לשתף ככה רק שאני אראה ואדע. נכון, נכון, זאת תמונת האימהות של כולנו, כאילו, בסוף, או שיותר נראית ככה? כאילו, מי שמזדהה עם התמונה השנייה מוזמנת להרים יד או לנופף. ואני חושבת שבאמת מעבר לכל התמונות היפות שיש, זו תמונה, אני חושבת שהרבה פעמים ממחישת האימהות, היא כיפית, היא טובה, היא נעימה, אבל היא לא תמיד נראית יפה וככה מסתדרת לכולנו במטבח. ובאמת תודה ככה לכל מי שמשתפת, אני רואה שבאמת יש לנו פה כל מיני גילאים, וככה יהיה מעניין. אני כן רוצה לעשות איזשהו תיאום כוונות, בדרך כלל קוראים לזה תיאום ציפיות קטן, או גילוי נאות. אני לא מעבירה כל אחר צהריים רגוע עם הילדים שלי, הם לא מפליצים חדי קרן. הם אני פשוט מבינה שבאנו לתהליך, שבאנו ללמוד ואנחנו לומדים ביחד. אנחנו לומדים מתוך בחירה משותפת שלי ושלהם. אני לא סוחבת לבד את העגלה הזאת, פיזית, מטאפורית, הרבה שנים סחבתי עגלה פיזית, אבל אני לא הנהגת היחידה. אני יכולה להוביל, אבל להם יש בחירה וזה משהו שאני ככה תמיד נמצאת בו ותמיד זוכרת. ורגע לפני שנעבור הלאה, רגע של שחרור, בעיקרון אני שמה את השקופית הזאת במצגת בשבילי תמיד, כדי רגע להירגע ולזכור שבאנו לפה בסוף ליהנות בהרצאה הזאת ולקבל מידע. אבל אני רוצה שנייה לעשות לכולנו רגע של שחרור, כולם פה אני מניחה באו מאחרי צהריים עם ילדים עמוסים יותר, עמוסים פחות, לא יודעת מה, מה היה. לשאלות בצ'אט אני אשתדל לענות, אחרי זה יהיה לי קצת קשה לענות במהלך ההרצאה, אבל אני מקווה שתבינו את הדברים בהרצאה. אבל שנייה לפני שאנחנו מתחילות, אז באמת, כולנו הגענו מאחר צהריים, לא יודעת אם הילדים שלכם ישנים, לא ישנים. אני אשמח שכל מי שמרגישה בנוח, רגע, תעצמו את העיניים, תיקחו 3 נשימות עמוקות, תרגישו איך בכל נשימה, פשוט תרגישו את האוויר רגע נכנס לריאות, את הריאות שלכם עולות, מתרחבות, גדלות, וכשאתם נושפות, ממש תנשפו אפילו כזה, לא, הפוך מאיך שנושפים בחדר לידה שצריך לעשות לאט, אלא ממש תוציאו את כל האוויר בשאיפה אחת. רגע שנייה לנקות את היום הזה מאיתנו, מאיפה שבאנו, ממה שבאנו, ממה שעבר עלינו עכשיו. רגע לקחת פנימה נשימה, להרגיש איך זה מרגיש שאנחנו אפילו ממש לוקחות כמה נשימות קטנות ומרגישות את הנשימה. נושפות החוצה את ככה מה שאנחנו רוצות לשחרר, ולאט לאט הנשימה נרגעת, הלב נרגע, ולאט לאט אנחנו מתכנסות פה. לתוך ההרצאה הזאתי. רוצה להטמיע לכולם שיהיה לכם את ההרצאה הכי טובה שיכולה להיות היום, שתיקחו ממנה את כל מה שאתם יכולות לקבל, את כל התובנות שאתם כרגע מוכנות ויכולות לקבל ברגע הזה, ושבאמת ככה תוכלו להרגיש את הדברים ולהבין מה שתבינו ולהרגיש מה שתרגישו ולדעת שהכל באמת, מה שאפשרי ומה שמסתדר זה קרה מסיבה. אז תודה באמת רבה, ואחרי שככה עשינו את מי שעכשיו נכנסה, עשינו פשוט נשימות, אז אתן מוזמנות לקחת רגע 3 נשימות עמוקות, שנייה להירגע מהיום, להרגיש את הריאות עולות, להרגיש אתכן נרגעות. אמ, ואני אתחיל, באמת שחשבתי המון על מה לשתף, כי יש לי כל כך הרבה מה, ואז עלה לי הסיפור הזה, שזה איזשהו סיפור אישי. אז אגב ציפיות, אנחנו היינו עם הילדים באיזושהי פעילות,
והבן שלי ממש ממש רצה שנקנה לו את הציפית הזאת לכרית, שהוא ככה יוכל לצבוע עליה, והוא ממש ביקש, וזה עלה הרבה יותר יקר ממה שחשבנו, וגם ככה הוצאנו מלא כסף על הפעילות. אבל הוא כל כך רצה, והוא קישט אותה, חזרנו ממש מאוחר בלילה, ו... והוא ישן כבר שחזרנו, ולמחרת ככה קמנו בבוקר קצת אחריהם, היינו עייפים, בכל זאת נהגנו והיה לנו יום עמוס. וראינו את זה, אני מקווה שרואים פה בתמונה, שבעצם הוא קרע את המאחורה של הכרית, את הזה, בשביל לדחוף את הכרית פנימה, במקום לפתוח ככה את הריצ'רץ' ולהכניס אותה. וסתם אני אשמח לשמוע מה אתן הייתם עושות, אתן מוזמנות לכתוב לי בצ'אט, אם הייתם קמות לבוקר כזה ורואות את זה, מה אתן חושבות שהייתם עושות, איך הייתן מגיבות? תהיו כנות, אם אתן יכולות. אה, איך הייתן מגיבות? אספר לכם כבר מה עשיתם, אני רוצה לדעת איך מה אתם הייתן עושות. אמא רגילה, באה, קניתם כרית אחרי שיצאתם והשקעתם כסף, והילד פשוט קורע אותה ככה. סתם, מה, בשביל להכניס כרית? מה, הוא לא יכול לחכות רגע שאנחנו נתעורר? מי שרוצה לשתף, הוכיח אתכן. אבל תחשבו איזה רגע. מתבאסת, סבבה. אוקיי, סבבה. אז אני אספר לכם מה הייתה התגובה הראשונה שלנו בבוקר כשקמנו וראינו את זה. למה אתה לא מסוגל להתאפק? זה ילד שיש לו איזה עניין עם אימפולסיביות, והוא חייב את הכל, כמו שהוא לא הסכים להתאפק שלא נקנה את הכרית, רצה אותה באותו רגע, שנקנה אותה באיזושהי חנות או משהו. למה אתה תמיד חייב להרוס? בוא נגיד, לא הדבר הראשון שקמנו בבוקר וככה היה הרוס. אז באמת, למה אתה לא יכול, למה אתה חייב להרוס? אתה צריך ללמוד להיות יותר סבלני, אפשר לחכות, לא צריך כל דבר ישר לעשות. אני חושבת שזה כל המשפטים האלה שיוצאים לכולנו כשאנחנו ככה כועסות, שהשקענו במשהו ואולי אנחנו מרגישות שהילדים לא לגמרי מעריכים אותו. הנה, הייתי צועקת, ברור שהייתי צועקת, הייתי כועסת עליו, הייתי מעירה לו בחומרה, באמת, כאילו קמתי בבוקר ובואו, שנינו התעצבנו על הילד, כאילו, זה מעצבן, זה באמת מעצבן, הרי היה שם ריצ'ראץ', למה לא לפתוח אותו? אבל אני מספרת לך את הסיפור הזה כי הוא היה סיפור משמעותי בחיים שלי, אני לא סתם בחרתי בסיפור הזה, הוא קרה לפני כמה שנים, לא סיפרתי אותו מעולם מאותו רגע שהוא קרה, זו פעם ראשונה שאני מספרת אותו, והסיבה שאני מספרת אותו זה כי קרה שם משהו באותו רגע, משהו שקרה, יש פה איזשהו רמז למה קרה, משהו באיך שאני ראיתי את הדברים, זה לקח לי קצת זמן, שתיתי קפה קצת, נרגעתי, אני בלי הקפה זה לא מצב טוב לתפוס אותי בבוקר. באמת ככה שתיתי את הקפה, נרגעתי, ו... ובמקום לראות את הילד שכל הזמן הורס דברים ושלא דוחה סיפוקים ושלא מסוגל להתאפק, פתאום ראיתי את הילד ששום דבר לא עומד בדרך שלו. הוא רוצה משהו, הוא עכשיו רוצה לראות את הכרית, הוא כבר רצה את זה מאתמול מבחינתו. הוא חיכה עד היום זה הרבה. וכשהוא רוצה משהו, הוא פשוט יגרום לזה לקרות. שבואו, בינינו, כאילו, זה אחלה תכונה בחיים שכשאתה רוצה משהו, אתה גורם לזה לקרות. אולי צריך קצת יותר בעדינות, אבל זו תכונה טובה. את הילד היצירתי הזה, כשמשהו לא הולך בדרך אחת, הוא ישר מנסה בדרך אחרת. זה לא הדרך תמיד הכי טובה, אבל הוא היה אז ילד בן 9, 8, זה בסדר, הוא ניסה בדרך אחרת, ווואלה, אפילו הצליח לו, אפשר להגיד. ואת הילד המתחשב, הוא בחר בבוקר לא לעניין את ההורים שלו, אפילו שהוא ממש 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 רצה כבר את הכרית הזאת, הוא ילד שבאמת קשה לו לדחות סיפוקים, והוא כל כך רצה את הכרית הזאת עוד מיום לפני, וכאילו, הוא כל כך רצה את זה, והנה, והוא באמת בחר לא להעיר אותנו, הוא גם יכל לבחור להעיר אותנו, אבל הוא רצה לתת לנו לישון כדי שאנחנו נקום והוא יתחשב בנו. אמ, ו... וזה מה שראיתי באותו רגע. וזה לא היה, זה לא קרה סתם, זה קרה מכל מיני סיבות שאנחנו נדבר, אבל אני רוצה, מישהי מנחשת מה קרה שם? מישהי יכולה ככה לחשוב מה קרה שם? לחשוב איך פתאום השתניתי מהבוקר שצעקתי על הילד לבין אני מספרת לכם 10 דקות אחרי זה, אחרי הקפה או 5 דקות. נקיפות מצפון,
סוג שלא בדיוק, אבל היה משהו שם כן עלה, אם יש למישהי עוד רעיונות. טוב, אז מה שקרה שם זה... נפל לי, שזה אגב, כל מה שקרה שם, כל מה שהבנתי זה דברים שידעתי קודם, זה לא היה שום דבר שלא ידעתי קודם, הכרתי את כל התיאוריות, וידעתי הכל, וידעתי איך צריך לדבר, אבל באותו רגע נפל לי אסימון, חיפשתי תמונה של אסימון, אין תמונות של אסימונים, אבל באמת באותו רגע נפל לי אסימון, מי שעוד מכירה ככה את הביטוי, ו... וזה מה שהבנתי, שהיא מבינה משהו, או שזה רק הדימויים אצלי בראש, אני אסביר לכם הכל, אני מבטיחה. באותו רגע, שצריך לעצור את הגלגל. כן. באותו רגע אני אותי, ראיתי אותי בתור ילדה, שאולי היו לי תכונות קצת אחרות, אבל שכל הזמן היו מעירים לי, לא, ולא במילה, את יצירתית, איך הצלחת לעשות את זה יפה, איך התחשבת בהורים, לא, רק היו אומרים לי, את צריכה ללמוד להיות יותר סבלנית, את צריכה ללמוד להתאפק, באותו פעם ראיתי את כל הפעמים שבאמת ניסיתי לעשות משהו טוב, ואתם יודעים, ילדים לפעמים מנסים לעשות משהו טוב, ולא תמיד יוצא להם. אגב, גם אנחנו כמבוגרות לפעמים מנסות לעשות משהו טוב, ולא יוצא לנו, כן? נחשוב על זה גם שנייה. ובאמת, באותו רגע ראיתי את כל הפעמים האלה אצלי. וכשאני חושבת שאמרתי לו את הדברים, אמרתי לעצמי את הדברים האלה באיזשהו אופן, לליטל הקטנה, לילדה הזאתי, שרק רצתה שרגע מישהו יראה את הטוב שבה, ולא רק יגיד לה מה היא עוד צריכה להיות, למה היא לא מספיק סבלנית ושתהיה יותר סבלנית, ושתלמד להתאפק. רציתי שמישהו יגיד לה, את יודעת מה, את צריכה ללמוד להתאפק, אבל תשמעי, הפגנת פה יצירתיות, ואין על הכוח רצון שלך, ובאמת אין על מה שאת מביאה. וזה מבחינתי העצירה. זה, זה עצירה של הרגע של הדבר הזה שכולנו אומרים, הורים לילדים, אנחנו משתפרים מדור לדור ויש שיפור, אבל בסוף הדבר הזה של רגע לעצור ולראות, אוקיי, אפשר אולי לראות את הדברים אחרת, אולי אפשר לבוא לילד ממקום שונה, כמו שהיינו רוצות שיבואו אלינו, בתור ילדות או גם בתור מבוגרות. את התיאוריה הכרתי, את הזה שצריך לעצור את הדברים ואיך צריך לדבר ואיך צריך להגיד. אבל בעצם מה שקרה באותו רגע זה שאני כבר הייתי מטופלת בעצמי איזושהי תקופה בטטה הילינג, אמרתי לכם בהתחלה שאני מטופלת בטטה הילינג, אני גם רגע שנייה רק אסביר על זה כדי שקצת, אני יודעת שתמיד זה מעלה שאלות ואנשים סקרנים וגם שאלו אותי קצת לפני ההרצאה. אמ, אבל מה שקרה שם זה שאני ראיתי אותו, אבל אני גם ראיתי את עצמי, ולרגע נתתי לעצמי מקום. לא הייתי האמא, הדמות המחנכת, זאתי שצריכה עכשיו להגיד לו מה לעשות, כי אם לא כל החיים הוא רק יקרא דברים, כאילו, שוב, זה, אם יש ילד שכל היום קורא דברים, אז כן, יש לו קטעים, אבל הוא לרוב לא קורא דברים, זה באמת היה כי הוא לא ראה איך מכניסים. ואני אגיד שכולנו נותנות לעצמנו ככה מקום, לא? כולנו חיות איפשהו בסקנדינביה, בטבע, ויש לנו איזה בית עם חלון שקט כשהילדים לא נמצאים, או שאנחנו עושות הליכה ביער ועושות איזשהו פילאטיס. אני אגיד שלפעמים לתת לעצמך מקום, זה גם ככה, זה כשהילד או הילדה בוכים, אבל רגע את מבינה שאת כבר מוצפת, אז שנייה רגע, גם לתת לעצמך את הנשימה הזאת, ולתת לעצמך את המקום, ולראות שנייה איפה את בסיטואציה הזאת, כי גם את בת אדם בסיטואציה הזאת, את אימא, אבל את גם בת אדם, ויש לך רגשות, ויש לך את הדברים, ואשרנו מי שמצליחה לעשות את זה, באמת רמה גבוהה, אני לא מצליחה, אני לפעמים כן מצליחה לעצור רגע, ושנייה ללכת לחדר להירגע, או לשתות כוס מים, או לעשות את זה, אבל זה שהם קופצים מאחוריי ואני ככה לא קרה לי, אבל אני רק רוצה להגיד שלתת לעצמך את המקום, זה גם יכול להיות אפילו 2-3 נשימות, איזה, אני אז הלכתי לשתות קפה אם זה אפשרי, כאילו באמת את הרגע הזה שנייה, לתת לעצמנו מקום, ורגע לראות, ורגע להיות שם. מישהי פה ככה מכירה, עכשיו אני אספר לכם על הטטאילינג, הבטחתי שאני אספר ואני עושה את זה, אני עושה את זה ממש ממש קצר, כי כזה, יש לי מלא מה להגיד, אם אני מדברת מהר תגידו לי, קורה לי כשאני מתרגשת, אני לא יודעת אם מישהי פה מכירה טטאילינג, טטאילינג זה גישת טיפול, בעצם הרצון הוא רצון מאוד ברור, להגיע לריפוי, להגיע למצב שאנחנו, איך אנחנו עושות את זה, כולם רוצות להגיע לריפוי, אנחנו בעצם משחררות דפוסים מעכבים ואמונות מגבילות שיש לנו, ויחד איתם אנחנו משחררות את כל הרגשות שנמצאות שם ויושבות עליהם. הדרך אנחנו מתחברות לגל תטא, להתחבר לגל תטא זה משהו מדעי, גל תטא זה גל שקיים לכולנו במוח, כשאנחנו בדיוק כמה סיפרתי למישהי שכשאנחנו במקלחת אנחנו בגל תטא, בגלל זה הרבה אנשים שרים במקלחת, כי בעצם זה גל שמחבר בין המודע ללא מודע,
ואז פתאום במקלחת, אז אנחנו יכולות לשיר גם אנחנו יודעות שהקול שלנו לא משהו ולא היינו שרות במקום אחר, זה לא רק כי לא שומעים אותנו, זה גם כי אנחנו קצת יותר פתוחות, זה קורה לפני שאנחנו הולכות לישון, זה קורה שאנחנו, מי שפה מתרגל דמיון מודרך או מדיטציה, כשאנחנו כזה רוקדות באיזה מסיבה ואנחנו לגמרי, כשאנחנו לגמרי בזרימה עם הדברים, ואז בעצם נשים שיוצרות, יש להם את הגל הזה, ובעצם הוא מאפשר לנו גישה לתת מודע, ומתוך התת מודע אנחנו יכולים לשחרר הרבה דברים שקרו לנו בעבר, כשהיינו ילדות שקרו לנו, אמ, ו, וככה לקבל ריפוי מאוד מאוד מהיר ומאוד מאוד אפקטיבי. אנחנו בעצם תמיד מבינות בטטה הילינג איפה ולמה הדפוסים נוצרו, איזה רגשות זה מעלה בנו, כי לכל דפוס יש, או לכל אמונה יש רגש שקשור אליה, אנחנו צריכות רגע לשחרר את הרגש הזה, זה לא רק מספיק להבין בשכל, אני ידעתי בשכל את כל התיאוריות, את כל הדברים, אני כאילו קוראת נראה לי על כל מיני תיאוריות של התפתחות הילד והתיאוריה הכשרותית וזה עוד לפני שהיו לי ילדים, אבל פה זה היה איזה רגע שהרגש והמוח שלי זה כאילו, זה התאזן, הגוף והרגש זה התאזן. אה, וזה מה שאני מאוד אוהבת בטטה, שזה לא נשאר לא במוח ולא בלב, זה מין משלב את שני הדברים. ובעצם אנחנו רוצים לשחרר את הדפוסים ואת הרגשות ולייצר איזשהו נתיב חדש במוח, שנוכל להסתכל ככה על הדברים קצת אחרת ולהתחיל לפעול בדרך חדשה. זה לא אומר שתמיד נפעל בדרך חדשה, גם אחרי שזה קרה, בא לי להגיד, זה היה הרגע ששינה את החיים שלנו. זה לא היה הרגע ששינה את החיים שלנו, זה היה רגע מאוד משמעותי בחיים שלנו, לכן אני מספרת לכם כאן עליו איזה 3.5 שנים אחרי, אבל זה לא היה הרגע ששינה את החיים שלנו, אבל כן, זה היה רגע סופר סופר משמעותי בחיים שלנו. זה לא אומר שמאז אני אם השנה, יש עוד מה ללמוד, יש עוד מה לעשות, אבל זה כן נתן לנו איזשהו מקום אחר. יש כזה עוד קצת הסברים על התטא הילינג, אבל אני מאוחר ואני לא רוצה להתעכב, אז אנחנו נרוץ על זה רגע מהר. אני רק אגיד התת מודע היא חברה שלנו, היא רוצה להגן עלינו, היא מהממת והיא מקסימה, היא חברה, היא שמחה, היא כולה ממש טובה. אבל יש שם דברים בפנים, והיא לפעמים, היא רוצה להגן עלינו, אבל דפוסים שהיא אימצה בגיל 3, ששירתו אותנו כשהיינו בנות 3, הן כבר לא רלוונטיות לנו כשאנחנו בגיל 30, 30 והלאה. והמטרה שלנו זה בעצם לייצר דפוסים חדשים שנכונים ומתאימים לנו היום, למצב שאנחנו נמצאות בו היום. זה ככה אני אגיד, זה על התטא. ועכשיו אחרי שאני דיברתי, אני רוצה שתיקחו דקה לעצמכם, אתם יכולות לשתף בפרטים, מי שיודעת איך עושים את זה, זה לא message to everyone, זה רק לי, או פשוט לחשוב על זה בעצמכם. ורגע לחשוב מה מציף אותך כרגע, מה השאלה שהייתה היום או הערב, איזה משהו, קושי של הילד, עניין סביב הילד. אני נתתי משהו קטן כי רציתי להדגים לכם, אבל יש פה כמובן עניינים יותר גדולים, יש עניינים של קשב וריכוז, ויש עניינים של זה, ודברים שקורים, ואני רוצה שכל אחד באמת אני רגע אהיה בשקט, ותחשבי רגע משהו שממש בוער בחיים, זה אולי לא הדבר שהכי מטריף אותך בחיים, אבל הגעת איתו היום למפגש הזה. אני רוצה שרגע תחשבי עליו. ואם חשבת ככה על משהו קטן, זה בסדר, זה כאילו לא חייב להיות המשהו הכי גדול שעכשיו, זה יכול להיות משהו גדול, יכול להיות משהו קטן. מה שחשוב זה שזה משהו שמפעיל אותך, בסדר? שזה משהו שככה יושב אצלך. ואני רוצה לנרמל לך שאם זה מפעיל אותך, את לא מגיבה סתם ככה, אני לא יודעת כאילו איך את מגיבה, אבל אני מניחה שככה לא, כמו שרשמתי שהייתי צועקת, או שהייתי כאילו, לא תמיד אנחנו מגיבות איך שאנחנו רוצות, גם אם אנחנו יודעות הכל, גם אם אנחנו מגיבות הכל, וזה לא סתם. לפעמים משהו ממש ממש קטן או שולי שהילד עושה או אומר, מפעיל אצלנו משהו. זה יכול להיות לפעמים אפילו הילדים שלי עושים את זה שהם משמיעים איזה קול שסתם הם משמיעים אותו, לא כי הם רוצים לעצבן. וכאילו אני שומעת, ופתאום אני כזה, די! כזה אפילו זה יכול להיות לפעמים, כי זה מציף בי משהו. זה, זה איזשהו פעמון שכאילו מצלצל לי בראש ומציק לי, בסדר? הבאתי פה ילדים עם פעמונים, ילדים לפעמים מצלצלים עם פעמונים פיזיים בראש, לפעמים זה פעמונים מטאפוריים, לפעמים הילד עושה א' ואצלנו זה מעורר ד' או בכלל למד או רש, כי זה דפוסים שבאנו איתם וזה אמונות שבאנו איתם, והילד הזה עשה משהו הוא עשה את זה ואצלנו זה בכלל עורר עולם שלם של דברים.
ואני באמת רוצה שתחשבו שנייה רגע על המקום הזה שבאתם איתו עכשיו. מה, מה הרגש שעולה לכם שם מולו? איזה רגש אתן מרגישות כשזה קורה? ואני אגיד שכל רגש הוא לגיטימי, ומה שאתן מרגישות זה בסדר. לא משנה כמה זה קטן, או כמה זה לא פוטוגני, או כאילו זה. כל רגש שעולה זה בסדר, כל מה שנמצא שם זה בסדר, באמת, באמת, באמת. זה פשוט רגע, לשים שנייה את הרגש. לראות שנייה איפה הרגש נמצא, ולחשוב עליו. ואני אגיד שהפעמון הזה באמת לכל אחת יכול להיות משהו אחר לגמרי. לאחת זה איך שהילד מתנהג אצל חמותה, כי גם ככה יש לה כל מיני רגשות סביב חמותה, וזה מה שחסר לה, שככה הוא מתנהג אצלהם, ומה חושבים עליה כאימא, וחושבים שהיא אימא גרועה, וברור שכשהיא אצלהם אז הוא מתנהג הכי גרוע שיש, ובבית הוא הרבה יותר טוב. לאחרת זה יכול להיות על ילדה שלה מעיזה להגיד, מעיזה לבחור. לי יש ילדה כזאת, היא במקרה בבית, היא יודעת מה היא רוצה, היא לא מוכנה להתפשר על זה, וזה מעורר בי דברים, זה מעורר בי את כל המקומות שאני לא מעיזה, שאני לא לגמרי יודעת מה אני רוצה, שאני לא עומדת על שלי כמו שהיא עומדת על שלה. הלוואי עליי לעמוד על שלי לפעמים כמו שהיא עומדת על שלה. ילדה פה בת 5, ופה באמת מחליטה לא רק בבית, בהרבה מקומות. יש את הילד שאולי מתפרע בבית ספר, ואני הייתי תלמידה טובה, אז איך אני בכלל מדברת עם ילד כזה? או הפוך, יש ילד יש אולי מישהו שהיה מופרע דווקא, וזה הקשה עליו, ותמיד גם שיש שני הורים, אז בכל אחד זה מעורר משהו אחר, וזה הקשה לנו, ואנחנו רגע לא רוצים שהוא יעבור את מה שאנחנו עברנו. למה הוא מתנהג כך? הוא לא מבין? לא, הוא לא מבין, הוא לא עבר את מה שאנחנו עברנו. ילדה שכותבת בשגיאות כתיב, ואני זוכרת שצחקו עליי שאני הייתי עולה חדשה, או שאולי היה לי איזושהי בעיה שלא יבחנו. אז הדברים האלה מעלים לנו משהו, זה יכול להיות משהו קטן, זה יכול להיות מילה. פעם הבעלי ראה הודעה בטלפון של הבן שלי, שלי, שהבן שלי כתב למורה שהוא מצטער, ואני מבחינתי זה שהוא צריך לכתוב הודעה שהוא מצטער, זה וואו, כאילו זה... להצטער בכלל זה מעלה, וזה שהוא ניסח את ההודעה וכתב אותה בעצמו, הוא היה כל כך נרגש, והוא ראה את הטעות כתיב. אני נורא כעסתי, אבל לא, זה ניגן על הפעמון הזה של כל הפעמים שעליו צחקו, עליו זה, והוא לא רוצה שהילד יעבור את זה. אז אני רק אגיד. ו... והחוכמה, וזה מה שבאמת ככה אמרתי בטטה, זה באמת רגע לסנכרן בין הראש ללב. כי בראש אנחנו יודעות הרבה דברים או מבינות, אבל כשקורה אירוע, כשקורה רגש, כשאנחנו אולי כועסות או לא מגיבות כמו שהיינו רוצות, או שמשהו שהילד עושה גדול או קטן מעורר אצלנו תגובה מאוד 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 חזקה, הרגש מציף את הגוף. וכשהוא מציף אותנו, הוא יותר חזק מהכל. הוא לא באמת, אנחנו לא מצליחות לחשוב, אנחנו לא זה, הפעמון הזה כאילו מצלצל בראש ואנחנו מגיבות. וכשאנחנו לפעמים רגע מבינות את זה, ואנחנו רואות שאנחנו יכולות גם להבין משהו בראש, אבל גם שנייה רגע לשחרר את הרגשות האלה מהגוף. ועכשיו בשביל שבאמת תרגישו רגע איך זה מרגיש כשאנחנו מתחילות לשחרר מהגוף, אנחנו נעשה תרגול קצר בטט-איילינג. התרגול הזה יישלח אחר כך למי שהגיע להרצאה, אז אתם גם תוכלו לתרגל את זה ולהתנסות על זה בזמנים שאתם צריכות. זה יהיה תרגול של 5 דקות, אולי אפילו פחות, אבל תראו איך אתם רגע מרגישות אחרי, תראו בהתאם למה שחשבתם או למשהו אחר, אני באמת באמת רוצה שתראו רגע איך אתן מרגישות אחרי בכל מה שדיברנו, רק כדי שתבינו כמה לתת רגע לעצמכם מקום הוא משמעותי כשאתן באות להתמודד עם הקושי של הילד. אני אהיה בעיניים עצומות, אני ממליצה למי שיכולה להיות גם בעיניים עצומות, זה פשוט הרבה יותר אפקטיבי, אבל איך שנוח לכן, מה שנוח לכן, אני עושה משהו כללי, מה שעולה לי כרגע ונראה לי ככה מתאים למפגש שלנו. אז אתן מוזמנות לעצום את העיניים, לשבת בישיבה שנוחה לכן, מי שמקפלת כביסה להפסיק לקפל כביסה, אתם תמשיכו אחרי זה, אל תדאגו, אתם תסיימו היום את הכביסה. באמת רגע לנשום, להרגיש, לקחת 3 נשימות עמוקות, וכשאתם נושמות הפעם תנשמו ללב. ממש תרגישו שכל פעם שאתן מכניסות אוויר פנימה, האוויר הזה ממש מגיע לתוך הלב. עכשיו אני רוצה שתרגישו שאתן נמצאות
בתוך חלל, בתוך אנרגיה שכל כולו מלא באנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי. רוצה שתרגישו איך זה מרגיש להיות מוקפות באנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי. רוצה להטמיע לכל מי שפה שהיא יודעת איך זה מרגיש להרגיש אנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי, שיודעת את ההגדרה הגבוהה לאנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי. ורוצה שתיקחו עוד פעם נשימות עמוקות, והפעם שאתם נושמות, תרגישו איך זה מרגיש שכל תא ותא בגוף נשטף באנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי. כל האיברים שלנו, כל השרירים שלנו, כל התאים שיש בגוף, כל תא ותא, נשטף באנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי. ובתוך האנרגיה הזאת, כל מה שאנחנו משחררות יוצא והופך בעצמו לאנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי. אז תנו לעצמכם את ההזדמנות לשחרר. תחשבו על הרגע שהציף אתכם מול מה שדיברנו עליו, מול מה שקורה עם הילד, ואני רוצה לבקש לשחרר את הרגש הזה מכל תא ותא בגוף שלכם. לשלוח ריפוי לכל הפעמים שהרגש הזה עלה, שהוא הציף אתכם. לשלוח ריפוי למתי שהרגש הזה נוצר, התחיל אצלכם. רוצה לבקש לשחרר את כל העצב שעולה, את כל הכעס, כל ההרגשה של החוסר אונים. רוצה לבקש לשחרר את כל האשמה האמהית שנמצאת פה ונמצאת אצל אמהות. את כל הפעמים שראיתן מה אתם לא ולא מה אתם כן. את כל הפעמים שהרגשתן שהקושי של הילד הוא באשמתכן או בגללכן, או שאין לכם את הכלים או את היכולת להתמודד איתו. שאתן לא יודעות למה נבחרתן לשיעור הזה, למה זה הילד שהגיע אליכם ולמה זה השיעור שבחרתם ביחד לעבור. כל פעם שהיה קשה לכם לראות את הבחירה של הילד, כי גם לילדים שלנו יש בחירה לעבור פה שיעורים, אנחנו לא יכולות לקחת את זה מהם, כמו שאמרתי, הם צריכים לעבור את הדרך שלהם. רוצה להטמיע לכל מי שפה, שאת אימא טובה, שאת אימא טובה לילד הזה, ולכן הוא בחר לבוא דווקא אלייך, ולכן הוא בחר בך כאימא שלו. אימא טובה זה לא אימא מושלמת, אימא טובה זו אימא שנמצאת שם בשביל הילד שלה. זו אימא שרואה אותו, זו אימא שרוצה לעזור, זו אימא שמנסה, שתמיד מגנה עליו. סליחה, אמרה לי לא תמיד מגנה, שהיא יודעת להיות שם בשבילו תמיד. וזאת ההגנה הגבוהה שלה. שיקרו לילד דברים והיא תדע להגן ולחבק. לשלוח ריפוי לכל הפעמים שלא מצאתם את המילים הנכונות להגיד, את הדברים הנכונים. מי לכם שאתם פה ואתם עוברות מסע עם הילד שלכם, ואתם כבר צועדות במסע, ואתם כבר עצם התובנה הזאתי, של רגע לתת מקום למה שעולה אצלכן, זה כבר חלק חשוב. רוצה להטמיע לכם שכשהקולות של הילד מציקים לכם, כשהפעמון הזה מצלצל, יכול להיות הקול שלכם, קול פנימי שהרבה שנים לא היה, והוא בעצם רוצה להתחיל לדבר שוב, ויש לו מסר חזק עבורכם. ושהריפוי הזה שאתן תחוו חובות יחד עם הילדים הוא ריפוי מאוד מאוד עוצמתי, כי כל שיעור ושיעור שלא למדנו באותו רגע, שהתחמקנו ממנו מול הילדים שלנו, אין לנו כבר יותר את היכולת להתחמק. כשאנחנו נלמד את השיעורים האלה ונעבור אותם, אנחנו נצמח ונגדל ונחווה ריפוי מאוד מאוד עמוק, חשוב בחיים שלנו. רוצה לשחרר את כל מה שעולה עכשיו במחשבות ולהטמיע לכם שאתם יודעות איך להיות ברגש הזה. אתם יודעות איך לקחת את התובנות האלה אליכם, מה ששמעתם עכשיו פנימה לתוך החיים שלכם. זה כבר קיים בכל תא ותא ואפשרי עבורכם, בכל מקום ובכל מצב ובכל סיטואציה מול כל ילד. רוצה לשחרר את רגשות האשם שיהיו לכם בכל פעם שלא תצליחו. להטמיע לכם שהפעמים שכן אתם יכולות, כן אתם מצליחות, כן אתם עושות את זה, זה מספיק וזה טוב וזה מדהים וזה מהמם. ואני רוצה לשלוח חיפוי ללב שלכן, לילדות שהייתן, לכל מה שעבר עליכן בילדות. לשלוח חיפוי גם להורים שלנו, שלכן, של כולם, שהם עשו את הכי טוב שהם יכלו לעשות ברגע נתון, בזמן נתון, במצב נתון שהם היו בו, מבחינה פיזית, מבחינה מנטלית, מבחינה רגשית. שגם אנחנו עושות את זה וגם הם, ולהטמיע לנו את האהבה
אהבת אם ואהבת אב, והאהבה שלנו לילדים ואת האהבה של הורים לילדים שלהם. גם לנו בתור ילדות. מיד כעת תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. מוזמנות לקחת עוד דקה, להיות רגע בתוך מה שעלה. כשזה מרגיש לכם בנוח, אתן מוזמנות לפתוח את העיניים. אם מישהי רוצה לספר, להגיד, איך היא מרגישה עכשיו, מה עולה בה, מוזמנות לשתף. יכולות גם לשלוח לי בפרטי. טל, ואיך את מרגישה עכשיו אחרי התרגול שעשינו? התחלתי עם עצב ובכי ולאט לאט זה נפתח, חגית מהמם. וואו, ממש ממש תודה על השיתופים שלכן. אני יודעת שזה ככה לא פשוט וזה ממש ממש מרגש אותי. אוקיי, אז כל מי שבכתה זה כי זה משחרר אצלנו משהו. התרגול הזה, זה רגע נותן לנו להתחבר, כמו שאמרתי, לילדה שבנו, לפנימיות שבנו, וזה באמת באמת משחרר הרבה דברים שהיו שם הרבה מאוד זמן, וככה מאפשר לנו שנייה את המקום הזה לעצמנו. המקום לעצמנו הוא לא מקום פיזי, הוא מקום פנימי. כן, כן, אוריה, בסוף הזום אני אשלח לכם, מי שתרצה, אני אתן לכם את האפשרות לקבל את ההקלטה. אני ממש שמחה שהייתה הרגשה שלמה. דניאלה, תפני אליי אחרי זה בפרטי. חלק מאיתנו זה קצת יותר קשה יכול להיות להתחבר, אני כן רגע, את יודעת מה, אני כן אגיד, חלק מאיתנו זה קצת יותר קשה להתחבר. בכל זאת באתם להרצאה ופתאום עולה פה איזשהו תרגול, זה משהו יותר פנימי ככה, יותר רגשי, זה מטלטל, אנחנו לא תמיד נמצאות במצב לב וזה, וזה בסדר גמור, זה בסדר גמור, לפעמים, גם לי לפעמים בתרגולים זה פחות עולה, לפעמים זה יותר עולה. זה ממש עניין של תזמון ושל המצב שאנחנו באות איתו באותו רגע, וזה בסדר גמור, אפשר פשוט לנסות לתרגל, יש עוד דברים שאפשר לעשות, אבל זה בסדר גמור, מי שבכתה אני מקווה שזה שחרר אותה, אני רגע רוצה לשחרר את כל מה שזה, אם זה עוד מציף מי שזה, שחרר את מה שזה מציף, ובאמת להטמיע לה את האנרגיה הזאת של האור ושל האהבה ללא תנאי שנמצאת סביבה, שעוטפת אותה, את ההרגשה הזאת של ככה להיות מוכלת ואהובה, עלה לי כזה כמו דימוי של רחם אפילו, שעוטפת רגע אותנו כאימהות. ומי שרוצה, אני כמובן פה, ואתם מוזמנות לשתף אותי גם בפרטי וגם אחר כך, אז שתדעו, אבל זה היה 5 דקות, התרגול עצמו היה 5 דקות, והוא באמת העלה הרבה, וזה הסיבה, כאילו, זה מה שאני אישית אוהבת בתטא, אבל יש עוד מלא גישות את החיבור הזה ואת המקום הזה שבאמת מאפשר לנו להתחבר עמוק עמוק פנימה. ולשחרר דברים, ולצאת באיזושהי הרגשה של השלמה, או של ריפוי, או של תחושה טובה יותר.
מי שיש לה מים, שתייה, תה לידה, יין, מה שבחרתם להביא, אז אתם תיקחו גם איזה כמה שלוקים. אחרי ככה תרגול אנרגטי זה חשוב לקחת שלוקים. לשתות מים, זה מציף אצלנו דברים, דמעות, דברים יוצאים החוצה, אנחנו רוצים שהאנרגיה תמשיך לזרום, שככה נרגיש בטוב. ובעצם כשאנחנו מקשיבות לקושי של הילד, אז זה הרבה פעמים הקול שרוצה להישמע אצלנו, וזה לא מלא מלא פעמונים כאלה, כי ברגע שאנחנו רגע נותנות לו מקום, אז הוא כבר הרבה יותר פסטורלי ונעים, ואנחנו רוצות רגע להקשיב לו ולראות מה זה אומר לנו. כי הוא לא סתם בא להגיד לנו דברים, והוא לא סתם מציף אותנו ככה. יש לזה כנראה סיבה, ואנחנו רגע רוצות להיות שם, להבין את הסיבה הזאתי. וזה המקום של רגע לעצור, ולעצור מכל הזמן רק לנסות לתקן עבורם ולעשות עבורם. ושנייה לחזור אחורה, דווקא להקשיב לעצמנו, זה לא אנוכי וזה לא טוב, להפך. זה בדיוק מאפשר לריפוי העמוק, וגם זה עובד עליהם מדהים, מדהים. כל פעם שאני עשיתי תהליך עם עצמי, או משהו סביב הבן שלי, או הילדים שלי, יש לי כמה, כל אחד מהילדים והסיפור שלו, זה מדהים איך דברים התחילו לקרות, לא אמרתי להם משהו, לא עשיתי איתם משהו, פשוט מתוך זה שאצלי זה השתחרר, הגבתי אחרת, ראיתי אחרת, וכל הדינמיקות השתנו. היה לנו עכשיו תקופה עם הבן שלי, אני ככה אספר, לא תכננתי, אבל אספר לכם, הייתה תקופה מאוד לא פשוטה. יש לו קשב וריכוז, הוא אובחן רק השנה בגיל די מבוגר, בגלל כל מיני דברים שקרו בבית ספר, וברגע שאני החלטתי שאני משנה את הגישה לזה, ואני מפסיקה להקשיב למה שאומרים, ואני אומרת, אני לא מסתכלת על זה כאיזשהו, אני לא קוראת לזה גם הפרעות או משהו, אלא אני מסתכלת על זה, אוקיי, יש לילד פה קושי, איך עוזרים לו בזה, יש לילד פה מתנה, איך אנחנו מטמיעים לו את המתנה הזאתי, זה, כאילו הם אומרים לי בבית ספר זה ילד חדש, שלחת לנו ילד חדש, כאילו לא עשיתי כלום. עכשיו אני לא, לפעמים צריך לעשות יותר עבודה, לא על כל דבר זה עובד, המקרה של הילד שלי זה ייחודי, אבל אני אומרת שזה אפשרי. ולפעמים אפילו להוריד, אני יכולה לספר לכם שכשהם היו יותר קטנים, הבנים שלי היו הולכים הרבה מכות, עכשיו הם הולכים פשוט פחות מכות, הם בני 11 ו-9. כשהם היו קטנים הם הולכים כל 5 דקות מכות, היום אם אנחנו על 3 פעמים באחר צהריים זה סבבה כזה. אבל כשהם היו קטנים, זה שהם היו הולכים קצת פחות מכות לפעמים, זה היה כאילו מרגיע את הערב, לפעמים זה לא לשנות לחלוטין, אבל זה קצת להוריד את האינטנסיביות של דברים, זה אם ילד חוטף או ילדה חוטפת טנטרומים כל 10 דקות, וזה פתאום הופך להיות פעם בחצי שעה או פעם בשעה, אז אוקיי, אנחנו כבר מסוגלות להתמודד עם זה פעם בשעה, אבל כשזה כל 10 דקות, זה כבר מוציא אותנו מדעתנו, אין לנו כאילו איך להכיל את זה באמת, כי אנחנו גם בנות אדם, עבר עלינו יום, היינו בעבודה, היינו בדברים, פתאום יש את האחר צהריים, ו, וכן, אז יכול להיות שטנטרום פעם בשעה אנחנו יכולות להכיל, אבל טנטרום כל 10 דקות, ברור שאחרי זה אנחנו כבר לא נוכל יותר. לגמרי, לחלוטין. אור רשמה על גן שהגננת מדברת רק שמדברת עם האימא, ומעלים איזושהי התמודדות, וכבר הכל משתנה. לפעמים זה פשוט לראות את הדברים באמת, רגע, זה פשוט לראות את הדברים באור אחר. זה לראות את הילד במשקפיים טובות, אבל שנייה לפני שאת רואה את הילד במשקפיים טובות, תשאלי את עצמך, האם אני מצליחה לראות את עצמי בעיניים טובות? האם אני מצליחה להרגיש שאני אימא טובה? למרות שהילד שלי מתפרע בבית ספר, למרות שהילד שלי נושך ילדים אחרים בגן, למרות לא יודעת מה המורה אומרת ככה. זה שאלה, וגם זו שאלה בכלל לחיים שלנו, אם אנחנו רואות את עצמנו לא רק כאימהות טובות, נשים כאילו, אישה לא נשואה למישהו, אבל פשוט כבת אדם טובה, בת אנוש טובה. כי אנחנו הרבה פעמים את הילד עוד לפעמים מצליחות במשקפיים טובות, אבל אצלנו אנחנו רואות רק את כל האיפה שלו ואת כל האבנים ואת כל הקשיים. ואני באמת באתי לפה בערב הזה להגיד את הדברים האלה בשביל אפילו קצת לפתוח את התמונה. להראות לכם שמעבר לכל האבנים האלה ומעבר לזה יש ים שלם, יש נוף שלם. אתם אימהות שהן יותר מדבר אחד, ויש הרבה דברים טובים שאתם עושות, וזה בסדר שיש רגעים קשים, וזה בסדר שיש רגעים שהילדים מציפים בכם משהו, הם לא נולדו לאימהות מושלמות, אתם לא נולדתם לאימהות מושלמות, אנחנו פה כולנו בתהליך של למידה, כי אנחנו בוחרות לעשות את הלמידה הזאת ביחד איתם, אז היא פשוט עוברת יותר בקלות, כמו שאנחנו הולכות את הדרך לבד, או הולכות אותה עם עוד מישהו. אנחנו מדברות ומקשקשות, כאילו לא יודעת אם אתם עושות הליכות, אני כשאני עושה הליכות לבד והליכות עם חברה, הליכות עם חברה אני יותר קל לי, אני יותר מתמידה, אנחנו מקשקשות מלא, זה עובר אחרת.
יש כאלה שאולי לא, אבל ככה זה מה שעלה לי. ואני רוצה להזכיר שוב שזה תרגול, ואנחנו לא תמיד נצליח, אנחנו לא תמיד רגע נצליח לשבת ולהקשיב לקולות, כי לפעמים יש הרבה ילדים והרבה קולות ואנחנו מוצפות מדי. אנחנו לא תמיד נצליח לראות את הילד במשקפיים טובות, ולא תמיד נצליח לראות אותנו במשקפיים טובות, גם אני עם הסיפור שסיפרתי לכם בהתחלה עם הכרית. זה לא שעכשיו כל דבר שהוא עושה אני רק אומרת, איזה יופי שהיית יצירתי וכל הכבוד שזה. לא, יש כעסים ויש דברים, וזה לא תמיד פשוט לראות, בטח ככל שאנחנו בעצמנו יותר מוצפות זה יותר מקשה. אנחנו פשוט בקבלה ללהיות אנושיות. יודעת שזה קשה, אנחנו רגע ניקח למשפט הזה רגע להטמיע, כי הרבה פעמים בתור אמהות אנחנו מצפות מעצמנו להיות מושלמות, ולענות, להבין בדיוק מה של הילד, או לענות על כל הדברים, או להספיק לג'נגל 5 ילדים כל ערב, ועדיין לסיים את הערב בחיוך, ועדיין שהם יאכלו בריא, ועדיין לזכור את כל הדברים בבית ספר, ואם יש פה אמא שמצליחה אז באמת אשריה, אבל אנחנו גם אנושיות, ואנחנו לפעמים נכעס אם לא היינו צריכות לכעוס, ואנחנו לפעמים נפספס דברים, ולפעמים הגיעו לבית ספר בחולצה כתומה, אפילו שאמרו להביא חולצה לבנה, וזה בסדר. ואם אתם לא מאמינות לי, אז תחשבו רגע איזה דוגמה חזקה זה לילד. הילד שלנו לומד הכי הרבה ממה שהוא רואה מאיך שאנחנו מתנהגות לעצמנו, מאיך שאנחנו מתייחסות לעצמנו. מהיחס, מהדברים שאנחנו אומרות על עצמנו, שאנחנו עושות לעצמנו. תחשבו איזה דוגמה חזקה זאת, להראות שזה בסדר להיות אנושי, להראות שמותר לטעות וזה בסדר והשמיים לא נפלו. להראות לו את כל המקומות שלנו קשה ואנחנו מתמודדות ומצליחות, לא להפיל את הקושי שלנו עליו, אבל להראות לנו שזה בסדר להיות אנושיות. אני כל הזמן מראה את זה לילדים שלי, ולפני כמה זמן לא זוכרת מה עשיתי, ואמרתי, וואי, איזה מטומטמת אני. עכשיו, כאילו, בואו, כולנו אומרות את זה. כאילו, זה מין כזה משפט, ובן הגדול שלי אומר לי, אמא, זה לא יפה שאת מדברת ככה לעצמך. ואני מבחינתי באותו רגע, כל הפעם שאני לא אהיה מושלמת, זה עשיתי כזה את שלי. זה שהוא רואה את זה והוא מזכיר לי את זה. אוקיי, עשיתי טעות. אני לא מטומטמת, אני לא כלום. פשוט עשיתי רגע טעות, וזה בסדר. ואני לא צריכה לדבר ככה על עצמי. ובסוף ילדים יתייחסו לעצמם, לא איך שאנחנו מתייחסות אליהם, יתייחסו לעצמם איך שאנחנו מתייחסות אליהם, אבל גם איך שאנחנו מתייחסות לעצמנו, כי הם לומדים מאיתנו זה דוגמה אישית. ו... וזה משהו שזה תובנה, עוד תובנה מאוד מאוד חשובה, של להבין רגע שהיחס שלנו לעצמנו, שאנחנו מטפלות בעצמנו, זה שאנחנו נותנות לעצמנו מקום, זה לא רק שזה טוב בשבילנו וזה מדהים, זה גם טוב בשבילם, זה נותן להם לתת לעצמם מקום, ולראות את עצמם כאנשים שלמים ומלאים. וכמעט סיימנו. אם יש שאלות אני פה, אני גם אשאר קצת אחרי שנפסיק את ההקלטה כדי שככה תוכלו באמת לשאול אה, בהרגשה טובה. אני כן ככה אספר לכם שיש לי באמת קבוצת וואטסאפ, אנחנו ממש נגענו, אמרתי למי שהייתה פה בהתחלה, שכשלירון פנתה אליי חשבתי שאני רוצה לדבר על הנושא הזה, כי הוא כל הזמן עולה בקליניקה, כל הזמן מול אמהות. והיה לי כל כך הרבה דברים שרציתי להגיד, כאילו אם אחרי זה תרצו לראות עוד שקופיות בכאן ויש פה עוד מיליון דברים, אבל לא רציתי להעמיס עליכם הרבה בהרצאה אחת, כי זה תובנות וזה מחשבות, וראיתם שהתרגול הציף אתכם. אז מי שרוצה יכולה להצטרף לקבוצת וואטסאפ שאני מדברת בה על הנושא הזה, על אימהות, ריפוי ועל הכביסה שמפריעה לך באמצע, כי תמיד יש כביסה או כלים או משהו אחר שנמצא שם ככה באמצע. אז מי שרוצה יכולה לסרוק את הברקוד, ואני גם אשים ככה עכשיו בצ'אט את הקישור לקבוצה, ושם גם אתם תוכלו לקבל את התרגול מודרך שעשינו, אני אשלח שם ככה אחרי שיצטרפו, אני אשלח לשם את התרגול של הדמיון מודרך, כדי שבאמת מי שרוצה תוכל ככה לתרגל, זה משהו ש5 דקות אפשר לעשות את זה, אני פעם הייתי עושה את זה לפני שהייתי, יש טריק, עוד טריק אחרון, לא תכננתי, אבל בסדר. לפני שאנחנו באות לאסוף את הילדים מהגן, בעצם אנחנו באות עמוסות מכל היום של העבודה ומכל הלחץ, ותמיד אנחנו יוצאות כזה ברגע האחרון, כי צריך להספיק בעבודה וצריך להספיק אותם. ובימים שהייתי מצליחה הייתי יוצאת 10 דקות קודם, אבל הטריק זה לא לאסוף את הילדים 10 דקות קודם, הטריק זה לקחת לעצמי 5 דקות, באוטו, אפשר לעצום עיניים, אפשר להקשיב למוזיקה, אפשר לעשות את הדמיון מודרך הזה, רק לא להיות בפייסבוק ובדברים האלה. ושמתי לכם קישור בוואטסאפ, קישור לוואטסאפ למי שרוצה להצטרף. אז באמת, לקחת את ה5 דקות, להתנתק, תעצמו את העיניים, תיקחו את הכיסא אחורה, תתרגלו נשימות, תשתו רגע מים, לא לדבר עם אנשים אחרים, ממש שנייה רגע לתת לעצמכם את המקום הזה, ותראו איך אחר צהריים נראה, אחרי שרגע נתתם לעצמכם את המקום הזה. בימים שיכולות, כמובן זה לא תמיד מסתדר, אבל כשאפשר, זו חוויה מדהימה.
זהו, מי שככה רוצה, אני גם יכולה לשים לכם אחרי זה, זה נושא שאני מדברת עליו המון ברשתות חברתיות, בפייסבוק, באינסטגרם. אתם מוזמנות ככה לסרוק ולעקוב, מי שרוצה, מי שתרצה אני אחזיר את זה אחר כך. בכל הרצאה אני מסיימת אותה עם צידה לדרך. אז קודם כל הייתי ככה שמחה שתחשבו כל אחת מה היא לוקחת מההרצאה הזאת, כי דיברתי פה על הרבה דברים. וככה לפעמים זה מאוד מציף ואנחנו רוצות לקחת את הכל, אז הייתי שמחה שכל אחת ככה תחשוב על משהו אחד שהיא לוקחת, אתן מוזמנות לשתף. מי שרוצה לפתוח את המיקרופון, בשמחה רבה, מי שרוצה לרשום בצ'אט, גם בשמחה רבה. אני ממש אשמח, באמת דבר אחד שלקחתן, דבר אחד שאתם ככה באמת לוקחות איתכן הלאה והוא ככה ימשיך להדהד אצלכן. וגם את המשפט הזה, שאני חושבת שהוא משפט שהוא מדהים בעיניי. שאנחנו לא רוצות להיות מושלמות, ויש מיליון דרכים להיות אימהות טובות, ולכל אחת יש את הדרך שלה, ולכל אחת יש את המקומות שהיא עושה, ושהיא שמה שם את הדגש. תודה רבה על מה שרשמתם. המילים של הריפוי, זה יהיה בה, מי שתצטרף לקבוצת וואטסאפ, אני אשלח גם את התרגול, ואני יכולה גם לשלוח לכם את זה כמלל, וגם את זה מוקלט במילים שלי. אמ, ותודה רבה שאתן משתפות. אני רגע אעצור את ההקלטה.